טוב, אנחנו נתקלח בינתיים, זה מצלם. מה, אני רוצה לראות איך זה קורה, להיות בתהליך. זה כבר יקרה, זה ייקח עכשיו, זה 10 דקות. 10 דקות נראה? אוי, השמש נכבה. בסדר, הוא דלק אחרי הרבה זמן. זה הגיוני. בנר הכי שמאלי יש 2 להבות, אתה רואה את זה? כנראה התקפל. בוא נשיר שיר. נר לי, זה כמו נר שאומרים, אי לי, אפשר לסוף נר בשני הקצוות. נר לי דקיק בחנוכה, נרי יאיר. בחנוכה נרי יאיר. בחנוכה שירים השיר. בסדר. יש פה נרות. השני משמאל נכבה. אוי. אוי, לולי. את רוצה להתקלח כבר? את עייפה? אבל תראה, אנחנו עושים פה משחק עם דודה שירה. מה את חושבת? איזה נר יחבר אחרון, לולי? את רוצה חיות? זברה? איפה זברה? שימי את זה על הרצפה. קחי את הכוסה. שימי על הרצפה. כן, יופי. עכשיו תוציאי את החיות ותראי איפה זברה. לדעתי אין פה זברה. מה זה? פרה. תנין. בבקשה שאני עושה האח הגדול לנרות. זה תחרות כישרונות? האח הגדול מתעדת אותם. הרביעי משמאל יש לו את הלהבה הכי גדולה. אני לא יודע מה זה אומר. זה לא נראה לי אומר משהו. לא, הנה, הוא נשרף יותר השלישי מהר. משמאל כבר מתפוגג, וגם הרביעי מימין. אבל עוד ראינו כבר נרות שהתאוששו מההתפוגגות הזאת. אפשר לדעת. זהו, הלך עליו. הרגת אותו. איפה החיות פה? כאילו הגיוני שהימני ביותר הוא יהיה זה, כי הוא האחרון שהדלקנו. תיזהרי. יובל אומר שלישי מימין. מה זה? נר, את רוצה להדליק את הנר? זה. וואו, נר. לא, תיזהרי. תשלח לשירה מה ההימורים שלנו, כי אני לא יכולה, אם הסרטון ייפסק. וואו, עוד נר נכבה, לא? השלישי משמאל כמעט. יש בו עוד גחלת. טוב, אני שולחת לך מפה, כי בטלפון שלי אנחנו עושים האח הגדול לנרות, כדי שזה כמעט בליווי עורך דין, כדי שההימורים יהיו הוגנים. אז אני ודוד שנינו מאמרים על הימני הקיצוני ביותר. מה? השמאלי ביותר נכבה. גם כל 3 השמאלים קרויים. זה כאילו לפי הסדר תכלס, זה מעניין.
וכרגע חנוכיה למטה לא בתחרות, כי יש להם עוד איזה שעה לדלוק בכיף שלהם. אז אנחנו עוד לא יודעים. לא עשינו תחרות בנרות למעלה. נכון. אין, הם ממש נחפים לפי הסדר, זה... התחרות קלה מדי. אז אני נצח, כי אני אמרתי על הימני ביותר. אני גם מאמרת על הימני ביותר. שירה? אני. את? יובל מאמר על השלישי מימין, ושירה על השני מימין. וואו, קרוב ממש. ההימור שלנו. שירה החצופה אומרת שבחרנו בנר הכי גרוע. שמה? שירה אומרת שבחרנו בנר הכי גרוע. מה זאת אומרת? אבל היא לא יודעת שעכשיו ממש ברגע זה שלה קמל. איי איי איי, שני מימין, איזה עצוב לראות את זה. איי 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 איי, שירה, איזה הפסד. איי איי איי, איזה עצוב. טוב, זה או יובל או אנחנו. בוא נראה. אוי, שירה, זה... על מה אנחנו מתערבים? רגע. אוי, נחבא נר של שירה. וואי, אנחנו מנצחים. הנר של יובל עכשיו הוא בתחרות טובה איתנו. כן, הוא נראה יותר טוב משלנו. הרביעי מימין נראה לי עומד לחרות. מה? וואי וואי, איזה תחרות קשה. איפה הרגליים של הסוס? רגל, ואיפה עוד רגל? איפה האוזניים של הסוס? יפה מאוד, איפה האף של הסוס? נכון, פה, נכון. נכון כל כך. יואו, איזה תחרות צמודה בינינו לבין יובל, אומייגאד. וואו. נשארנו רק שניים. יובל, מה אתה תביא לנו אם אנחנו נזכה? אם אתה תזכה, אנחנו נביא לך קופסה של קריות עם חלב. גם קריות, גם חלב, את כל הערכה, עם קערה יפה וכף. שזה יהיה רק שלך. מה אתה תביא לנו? תחשוב על משהו מפנק, טוב? שירה, גם את תחשבי על משהו מפנק. את צריכה להביא גם לנו וגם ליובל בינתיים. איי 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 איי, דוד שלנו קורא לו משהו. אוי ואבוי. תחזיק מעמד. תחזיק חזק נר קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ. אני מאוד מקווה בשבילכם שאתם תראו את כל 10 דקות שאנחנו מקליטים פה. למה... היינו צריכים לעשות את זה פשוט בשיחת וידאו. נכון. איזה יצורים אנחנו. וגם אין פרשנות לתחרות, זה לא סבבה, צריך מישהו פה. הנה, אנחנו הפרשנים. והנר הימני נותן בראש, והנר השלישי מימין נראה... עומד להפסיד. דועך. אוי אוי אוי, איילת השחר עצובה. לא רגילה להפסיד, זה מפחיד אותה. היא אף פעם לא הפסידה עדיין. אבל היא גם אף פעם לא הייתה בתחרות עדיין. אז אי אפשר שבתחרות הראשונה שהיא נמצאת בה היא תפסיד. היי, מה אני אגיד לך? אני שיובל מתחיל לאבד יתרון. איילת השחר, איפה הנרות?
נר לי, נר לי, נר לי דקיק. בחנוכה, נריה. בחיים לא יראו את 10 דקות האלה. למרות שהם יצטרכו לראות עד הסוף כדי לדעת מי ינצח, אנחנו לא נגלה להם. אפשר לעשות בדיוק. מה זה, בלון? בלון צהוב. כן, היא פה לידינו, ואל תדאגי, יש סרטון שמתעד את כל התהליך, אנחנו לא מרמים. אמרתי לך, זה בליווי עורך דין הדבר הזה. בסדר, אל תפחדי, זה בלון, זה בלון. יש פה 12 דקות של סרטון עם חפירות על שלי ושל דוד. אוי ואבוי לכם אם אתם לא רואים אותו מתחילתו ועד סופו. וואי, הנר של יובל הלך עליו. הרגת אותו. קטן, הוא נהיה קטן והוא נעלם. ביי, נר של יובל. נעשה לחפו? סתם, אנחנו לא ככה. מזל שזה מתועד, שלא תחשבו שחיבלנו בנרות. כל אחד ממש מעצמו. וגם אסור לעשות את זה לנרות חנוכה. אסור לעשות להם פו. אנחנו מכבדים את הכללים. שירה אומרת יופי ערב סרט. גאונה. שירה, תראה איך אנחנו מפרגנים לך ואוהבים אותך. אם לא הקשבת עד לכאן, ואת לא יודעת כמה אנחנו כן, הלך עליו. זהו, מעניין מה נקבל ממנו. מי בונה לשני את האוהל בשבת שטח הבא? תגידי, מה את חושבת שאנחנו פריירים? אנחנו קנינו אוהל בניית פתיחה מהירה. ערכת קריות עם חלב הכוללת 2 קופסאות של קריות עם חלב, 2 קערות ובקבוק חלב. ואם זה יהיה בשבילך, זה יהיה חלב סויה. איי, הנר של יובל הלך עליו. הרגת אותו. נו כבר תחבא. לילה בייביסיטר לאיילת השחר אל מול שבת אצלנו. וואו, אני לא יודע, תחרות צמודה ממש. לא, זהו, הנר של יובל מתפגר. איפה הבלון? איי, הנר של יובל הלך עליו. זהו, הלך על הנר של יובל סופית. יובל מפסיד? מה זה מפסיד? תתכונן לאכול קריות עם חלב וכל החודשיים הבאים. אין, קשה לדעת, אבל נרות התאוששו ממצבים. הם לא התאושש, זהו, הלך עליו. שלא יוצא עשן. הלך עליו. הנה... טוב, לקחתי. אני רוצה סרטון ואני אקבע מי תקבל ראשון. שמעת את עצמך? רוצה את הסרטון? רגע, אני אשמיע לך שוב. טוב, לקחתי. אני רוצה סרטון ואני אקבע מי תקבל ראשון. זה פשוט קרה תוך כדי שהנר שלך נכבה, אז ניצחנו! חנוכה, חג יפה כל כך, אור חביב מסביב ולילד קט. ביי, ניפגש עם קריות. לוזרים. תשנו טוב הלילה על קריות נוחות. לוזר.